לפני השיעור ביהוד, בזמנו, אני מדבר לכם לפני 20 שנה, כל יום שלישי, לפני השיעור, בגלל שהייתי לומד בכל אצל הרב טורצ'יל, אז 25 שנה זה היה. אז כל יום שלישי, אז אני לא הייתי הולך הביתה בלילה וחוזר. הייתי ישר מהכל הולך לזה, מסדר את הבית מדרש, מכין לאנשים שתייה, מכין את הכל שאנשים יבואו שיש יום מוכן. אז אני מגיע לשם, והוא הביא לי אותו יום שלישי לאכול. מה הוא הביא לי? הביא לי דג. דג כזה שלם, ככה, על קרבו ועל קרעיו, עם הראש, עם הזנב. הדג של יונה הנביא. אכלתי, יערי עין דבשי. אבל ביערי היה אחד יער. הכנס לי עצם של דג, ככה. מפה לפה, אתם מאמינים לי? יושב לי קוץ כזה. אין. מה עושים? שווה שיעור. מה אתם חושבים שעשיתי? הכנסתי לשיעור ודיברתי עם קוץ בגרון שעה. סיימתי את השיעור, מכירים את השיעור, שמה ישראל, וזה, דיבר עם אנשים, הולך הביתה והקוץ יושב לי פה. אז מה, לא לתת שיעור? לא שיעור. מה עכשיו, בית חולים? אמרתי, ריבונו של עולם, תגיד לי, נראה לך רציני שאני נותן שיעור עם קוץ בגרון, אני צריך לבית חולים? אתה נתת לו להיכנס? אתה תתן לו לצאת. ננעצת כמחה, אתה כבר מביא השם לחש. בסדר. נסעתי הביתה, אני עולה במדרגות, יצא לי מחת של סקאים, יודעים כזה, החוצה. הלכתי לאף מקום. לא היה לי אבמינה גם ללכת, כי אני ידעתי שאם אני עשיתי את שלי, עכשיו תורך. תורך. אני רוצה להגיד לכם ש... אני לא זוכר אף פעם חס ושלום, אני לא יודע איך מותר להגיד זה אפילו, שהקדוש ברוך הוא פעם אחת יחזב אותי. אין דבר כזה.